סוגיית הכתות היא ללא ספק סוגיה רגישה ומורכבת, כפי שהספקנו ללמוד במהרה, ולא רק מבחינה חברתית, אלא גם מבחינה משפטית, ואפשר למצוא לה ביטויים ברבים מתחומי המשפט, והם בתחומי דיני המשפחה, למשל הדיון במחלוקת בין הורים בנושא חינוך ילדיהם, בתחום המשפט הפלילי, למשל פרשות ההתעללות בילדים שזכו לסיקור תקשורתי רחב לאחרונה, אבל גם במשפט המנהלי, למשל עתירה לבטל החלטה של שר הביטחון שלא להכיר במכינה כבמכינה קדם צבאית נוכח הקשר שלה לכת, ולבסוף גם בהקשר החוקתי, וראו למשל ההחלטה המפורסמת של בית המשפט העליון האמריקאי להתיר להורים בני כת האמי שלא לשלוח את ילדיהם לבית הספר למרות חוק מדינתי שחייב אותם לעשות כך, וזאת נוכח זכותם לחופש דת, החלטה שמוזכרת אגב לא אחת בפסיקה הישראלית בהקשרים שונים. מובן שהדיון החברתי והמשפטי והגבולות שלו, וזה נאמר במושב הקודם, תלויים במידה רבה בהגדרה של המונח כת, ובשאלה עד כמה אנחנו קושרים בו היבטים שליליים. בכלל אפשר לומר שהנושא מאפשר שתי פריזמות התייחסות. האחת כזו שנשענת על הגדרת כת באופן שכוללת בתוכה אפריורית מאפיינים שליליים, והשנייה כזו שרואה את עצם ההשתייכות לקבוצה דתית או רוחנית כניטרלית, ואז נצפה מהמדינה להתערב כפרנט פטריה, כהורי על, בנסיבות של נקיטת התנהגויות שליליות כלפי ילדים ובנסיבות של פגיעה חמורה באינטרסים עצמאיים שלהם. לבחירה בין הפריזמות השונות כמובן נודעות השלכות מעשיות. אם מתבוננים בפסיקה הגלויה, ואני אומרת פסיקה גלויה כי הרבה מהפסיקה בהקשרים הפליליים ובהקשרים של דיני המשפחה, בקשר לילדים וכתות היא פסיקה חסויה, אבל אם מתבוננים מבט על בפסיקה הגלויה, אנחנו מוצאים מגוון רחב של קבוצות שהפסיקה מכנה כת. ברמת הקוריוז אני אספר לכם שאפשר למצוא אזכור של כת נהנתנים שרואים לעצמם היתר ליהנות ממנעמי השליטה והשלטון בירור על גזר דינו של אברהם הירשזון. מן העבר השני ניתן לראות מקרים מסוכרים מאוד שהוגדרו בתקשורת כקשורים לכת, אבל שהפסיקה כלל לא מקטלגת או מסווגת כעניין שקשור לכת. גם מגוון ההקשרים הוא כאמור מאוד רחב, וכאמור הוא כולל בין היתר ענייני הכרה במכינה כבמכינה קדם צבאית, קביעת משמורת רוחנית במקרה של סכסוך בין הורים שאחד מהם יצטרף לכת, וגם הקשרים פליליים של פגיעות חמורות בילדים שידועות לכולנו מהעת האחרונה. באופן כללי אפשר לומר שהפסיקה, לפחות זו הגלויה, מאוד זהירה בהתייחסות שלה לכתות ולקבוצות רוחניות דתיות, ומאופיינת באופן כללי בהיעדר שיפוטיות כלפי הסגולות של כת או קבוצה דתית כזו או אחרת, ובפנייה לעקרונות ולמבחנים כלליים ומקובלים ומוסכמים כדי לפתור את המחלוקות שמובאים לפתחו של בית המשפט. כך למשל במקרה שבו אם הצטרפה לכת הדי אוהבה ונדונה שאלת המשמורת הרוחנית, כלומר החינוך הדתי של הילדים על ידי מי מההורים. בית המשפט מדגיש שנקודת המוצא שלו היא ניטרליות המדינה כלפי הדתות השונות ושוויון עקרוני בין האמונות שלהם, בין אורח החיים שלהם, בין הדתות שלהם. כדי להכריע בכל זאת במחלוקת, בית המשפט עורך בחינה מקיפה של טובת הילד, וזאת במנותק משאלות של סגולות כאלה או אחרות של הדת או הכת, תוך שימת דגש על זכות הילד ליציבות ולהמשכיות בהשתייכות לדת שעל ברכיה הוא גדל. גם טענות מצד הורה שחטף את ילדו לישראל לפיהן הוא עשה את מעשה החטיפה כדי לנתק את הקטין מההורה השני, המשתייך לדבריו לדת קנאית, לא זכו כמעט להתייחסות, והדיון נצמד לפרמטרים הכלליים שלפיהם נבחן מעשה החטיפה, לפי חוק אמנת האג להשבת ילדים חטופים. כך גם בעתירה מנהלית בנוגע לכוונת משרד החינוך לסגור בית ספר שבו חלק מההורים וחלק מן המורים משתייכים לכת, ונדמה לי שזה המקרה שאליו כיוון חבר הכנסת אורלב, בית המשפט אומר במפורש כי על אף שעניין זה עניין הכת הוזכר בהקשרים שונים, הוא אינו מוצא שיש בו השלכה לעניין ההכרעה בעתירה, ודן במתח שבין עוצמת הפגיעה בחינוכם של הילדים מבחינה פדגוגית לאוטונומיה של ההורים בחינוך ילדיהם. במקרה אחר, כשנבחנה הסבירות של החלטת שר הביטחון שלא להכיר במכינה הקשורה לכת מסוימת כבמכינה קדם צבאית, בית המשפט דוחה את העתירה, הוא אמנם דוחה את העתירה, הוא קובע שהטעם לפיו קיים חשש מפני ניצול המכינה להשפעה על תלמידים להצטרפות לכת, הוא אכן טעם סביר לאי הכרה במכינה,
אבל לצד זאת הוא מדגיש בהדגשה יתרה כי אין המדובר במגבלות שמוטלות על אנשיה של הכת במימוש אורח חייהם ובמימוש זכותם לחופש המצפון והדת, אלא רק בסירוב להכיר במוסד החינוך של העותרת כמצדיק דחיית שירות צבאי. בית המשפט מקפיד, והוא מקפיד לציין בהדגשה שהוא מקפיד, שלא לו להורות במה להאמין או במה לבחור כאורח חיים. אבל אין משמעות הדבר שהוא אינו, בית המשפט אינו מתערב, אלא שהוא עושה זאת כאמור בהתאם למבחנים כלליים ומקובלים. מכאן יוצא שהשאלות שעולות בקשר לילדים בנושא הזה הן שאלות שיורדות בסופו של דבר לשורשן של הסוגיות המרכזיות והכלליות ביחסי הורים, ילדים, מדינה, ושקשורות למתח שבין אוטונומיה משפחתית לזכויות ואינטרסים עצמאיים של ילדים, לפער בין אינטרסים של ילדים ואלה של ההורים שלהם, ולהיקף חובת המדינה לשמש הורי על ולהתערב כדי להגן על ילדים שכילדים אינם מסוגלים להגן על עצמם. באופן יותר ספציפי, בית המשפט התערב אם, למשל, וזה ציטוט, מנהגי הדת מזיקים או עלולים לפגוע בחיי הקטין או בבריאותו, למשל איסור קבלת עירוי דם גם בעת סכנת חיים לפי כללי העדת דת, או כשעוצמת הפגיעה בחינוך של הילדים היא משמעותית ורבה, או כאשר מתגלעת מחלוקת בין ההורים, אז נחלשת ממילא האוטונומיה המשפחתית ואין מנוס מהתערבות שיפוטית. וגם אם כל העולם, גם אם לא כל העולם, אם כל העולם משפט, כפי שאמר לא אחת נשיא בית המשפט העליון בדימוס אהרון ברק, המשפט הוא לא כל העולם, וכל זה לא היה כדי לומר שאין משמעות להשתייכות ילדים והוריהם לכת, ודאי לא מבחינת המערכת הטיפולית והטיפולית סמכותית. עצם ההשתייכות לעדה סגורה ומסוגרת עשויה ללמד בנסיבות מסוימות על הימצאות גורם סיכון בקרב ילדים, ולו מהסיבה שילדים כאלה יהיו לעתים מחוץ לרדאר של המערכת הממסדית כמו חינוך, בריאות ולכן גם רווחה, ובמובן הזה נראה שחייבת להיות התייחסות מערכתית מותאמת כדי לאתר את אותם ילדים שאכן נמצאים בסיכון וכדי לטפל בהם. בדיוק לעניין הזה ביקשנו את איש הטיפול דוקטור דוד גרין. דוקטור דוד גרין הוא פסיכולוג קליני בכיר ומנהל מכון גרין לפסיכולוגיה מתקדמת בתל אביב. כמעט צהריים טובים. אני קודם כל מודה למארגנים של יום העיון שהזמינו אותי, אני מאוד שמח להיות כאן. אם היה לנו יותר זמן, הייתי ממשיך את הוויכוח שהתחיל קודם לכן, אבל אין לנו זמן לכך. אולי בהמשך אני אגיד מילה או שתיים. ואני כרגלי בקודש הולך לקרוא את דבריי כדי שלא אפספס אפילו מילה אחת. אתחיל במספר הבהרות, הן בנוגע להזמנה ליום העיון, חשוב זה, והן לשם ותוכן הרצאתי. אך לפני כן, איני יכול לא להזכיר בהזדמנות זאת, בדנים בכיתות, את דבריה של מציגת פרס נובל אמש, מי שראה אז ראה, שציטטה מדען ומשורר שוודי, שהזהיר את האנושות ממגלומניה. תכף אני אתייחס למגלומניה, ומקבל פרס, הפרס הישראלי, פרופסור רן שכטמן, שאמר שאחד מתפקידי המדע כיום היא לקדם את החשיבה הרציונלית, הסותרת את תפיסת העולם המאפיינת את הארגונים שבהם דן יום העיון. שני אלמנטים, הוא לא דיבר על כיתות, אבל שני הדברים האלה יכולים אולי לתמצת במילה אחת במה אנחנו עוסקים. בארגונים שבהם יש אדם שפועל מתוך מגלומניה, מגלומניה זה בתרגום עברי שיגעון גדלות, והתכנים שבהם עוסקת הקבוצה הן ברוב המקרים, אם לא בכולם, בלתי רציונליים. וזה מתייחס אולי או מצטמצם במידה מסוימת הדיון התיאורטי על מה זה קאט, אם כי אני אגע בנושאים האלה קצת, כי זה לא הנושא. בהזמנה ליום העיון נכתב שתי פרשיות הועלו מחדש לשיח הציבורי את סוגיית פעילותן של כיתות בישראל וההשלכה של התופעה זו על שלומם ורווחתם של הילדים. הערתי הראשונה נוגעת לעובדה שבעשרות השנים האחרונות נושא הכיתות למעשה לא העסיק את הציבור, לא את השיח הציבורי ולצערי הרב גם לא את אנשי המקצוע במדעי ההתנהגות.
להבדיל ממדינות מערביות רבות. אמנם העיתונות עוסקת מדי פעם בפעם בהיבטים סנסציוניים של פרשיות דרמטיות במיוחד, כגון מה שקרוי כת השטן, שגם עידון היום עד כמה שאני מבין, אך למעשה לא התקיים עניין רציני, לא קיים עניין רציני אקדמי ומעמיק בנידון עד לחודשים האחרונים. גם בית פרסום הדוח של טסה גלזר וגם אחריו. וקיבלנו פה רשימה של הדוחות. דיון ציבורי לא היה. התופעה לא נלמדת ולא נחקרת ברוב המסגרות האקדמיות ו/או הקליניות המוכרות לי. למעשה ניתן לומר שהנושא הוזנח או הורדם במשך שנים רבות, בהם פועלות וקיימות התארגנויות שונות ומגוונות העונות על הקריטריונים של קבוצות כיתתיות. לפי הגדרתה של מרגרט זינגר, החוקרת החשובה ביותר בתחום זה, אולי עקב השאלה הנשאלת בהזמנה ליום העיון, במה שונה כת מהתארגנויות דתיות ורוחניות? שאלה חשובה מאוד, ולמרות שחבר הכנסת אורלב אמר שאין קשר בין כיתות מסוימות לדת, אני מוכן להטיל ספק באמירה הזאת. חילוקי הדעות בין אנשי המקצוע, אם קיימים, לא עלו לדיון ציבורי או פתוח עד למפגש במכון ון ליר בשביעי ל-11 השנה הזאת. ואם הוא קיים, זה קורה רק בספרות המקצועית הרלוונטית המתפרסמת בחו"ל. הסיבות לכך הן רבות, והנושא עצמו שווה יום עיון מיוחד. אני מניח שבעקבות יום העיון הזה והשתתפות מכון חורב, זה נקרא? חרוב, סליחה, אולי ייפתח עוד גוף שחוקר בנושאים האלה. שאלת הסכנה החברתית של הכללת קבוצות תחת הגדרת כת היא ללא ספק אחת הסוגיות החשובות במדינה דמוקרטית, ושמענו כרגע אדם שאולי הוא לא יודע אבל מגן על התופעות האלה. המתנהלת מדינת ישראל המתנהלת עדיין, אני מרשה לעצמי להגיד עדיין, על פי עקרונות של חופש הפרט, חופש הביטוי, חופש המצפון וחופש הדת. ייתכן שיום העיון יבהיר חלק מהסוגיות הקשורות לנושא הזה. הרצאתי תתמקד בפגיעות ישירות ועקיפות בילדים, ואני אוסיף בקטינים, מכיוון שבילדים אנחנו תמיד חושבים על צעירים מגיל ההתבגרות, אני מתכוון לכל הקטינים, במובן של מתבגרים וצעירים והשלכותיהן, אך ראשית יש צורך להבהיר מספר נקודות עיוניות. כפי שהצעתי במספר הזדמנויות, אני חוזר ומציע גם פה בבמה הזאת להגדיר בשם קבוצות סמכותניות, קבוצות, ארגונים, תנועות או התאגדויות שעד כה נהוג היה לכנותם בשם הגנרי כיתות או כתות, כמו שאמר קודמי. המושג סמכותנות, authoritativeness, מבוסס על הגדרתו של הפסיכולוג אריך פרום, שטבע אותו בספרו הידוע והחשוב מנוס מחופש, והגדירו כתהליך פסיכולוגי של ביטול העצמי של הפרט כלפי בני אדם אחרים, כשהוא מעניק להם את הכוח לשלוט עליו, על חייו ומחשבותיו, תוך ניצול והשפלה. זאת ההגדרה של סמכותנות. לכן אני מציע לקרוא, ואני לא נכנס לדיון התיאורטי, לקרוא כל קבוצה שבה מתנהל סוג כזה של תהליך, לקרוא לה קבוצה סמכותנית. המילה כת הפכה להיות כל כך סטיגמטית, שרוב האנשים היום מתגוננים מפניה מבלי להיכנס לתוכן עצמו. השאלה המרכזית העומדת סביב היווצרות תופעת הסמכותנות מבוססת על תהליכים פסיכולוגיים המורכבים המופעלים על ידי המנהיג או המנהיגות, על אנשים אותם הם מגייסים סביבם, מה שקרוי בעברית מעריצים, אוהדים, קנאים, חסידים וכו'. הסמכותנות מתרחשת כאשר אותם חסידים מאבדים בסופו של דבר את זהותם המקורית, את חופש המחשבה הביקורתית, כושר ההתנגדות, ופועלים מתוך צייתנות מוחלטת וחסרת גבולות לטובת עקרונות, פקודות והוראות של המנהיג. לו היה זמן לדון היום באופיים, תפקידם והמניעים של מנהיגי הכיתות,
התמונה על התופעה הייתה מדויקת הרבה יותר. השפעת המנהיגים הסמכותניים על חסידיהם מבוססת על צירוף מורכב ומניפולטיבי של משתנים פסיכולוגיים וחברתיים, אשר במידה והם מופעלים בהצלחה, הם יוצרים תופעה מוגדרת בשנים האחרונות על ידי אנשי מקצוע, למרות דעתו של קודמי, החוקרים את התופעה במונח שליטה מנטלית, או באנגלית mind control, אשר במשך שנים הוגדרה תחת מונחים אחרים כגון שטיפת מוח, רפורמת החשיבה, כפייה מחשבתית ועוד. הנושא הזה הוא מרכזי ביותר, ואני חושב שצריך להשקיע אולי יום עיון כדי לדבר על הנושא הזה, באיזו מסגרת, כיצד ומי מפעיל על מישהו אחר אותו mind control. אבל אני לא אוכל להרחיב את הדיבור. תהליך השליטה המנטלית מכוון בנוסף להשגת שליטה מוחלטת על נפשו, גופו ורכושו של הפרט, גם לגרום לו להאמין שהוא פועל באופן וולונטרי מתוך רצון חופשי, ולא מתוך כפייה או אילוץ המנהיג או המנהיגות. אמונה זאת מאפשרת לאנשים להיכנע לכל רעיון מטורף או עזוי, ולבצע כל פעולה נוגדת את ההיגיון, המוסר או את הנורמות המקובלות בחברה הנתונה. שוב, לא ידעתי מה אני הולך לשמוע, אבל תיארתי לעצמי, למרות הוויכוח, לכאורה, הוויכוח סרק לגבי שליטה מנטלית, הפסיכולוג החברתי הידוע פיליפ זימברדו, שהוא אחד הפסיכולוגים החשובים היום בחקר ההתנהגות החברתית של בני אדם, הוא מגדיר שליטה מנטלית כך, ואני מקצר חלק מההגדרה שלו. תקשיבו היטב. שליטה מנטלית אינו תהליך מגי או מיסטי, אלא תהליך הכולל מערך עקרונות של הפסיכולוגיה החברתית, ביניהם קונפורמיות, כניעה, צייתנות, שכנוע, דיסוננס קוגניטיבי, התנגדות, אשמה, הפחדה, חיקוי, הזדהות ועוד, המהווים חלק מרכיבי ההידוק של ההשפעה החברתית שנחקרו בהרחבה במחקרים אמפיריים ועבודות שדה. בצירופים מסוימים, גורמים אלה, בנוסף למנהיגים כריזמטיים וסמכותיים, אידיאולוגיות שתלטניות, בידוד חברתי, החלשה פיזית, גרימת פוביות ואיומים קיצוניים, או הבטחת תגמולים שקריים, המתוזמרים היטב לאורך תקופה ארוכה ובנסיבות ובסביבה בה הם מיושמים בצורה קיצונית, יוצרים קור היתוך עוצמתי וקיצוני של מניפולציות התנהגותיות ומנטליות. מספר רב של מחקרים מוכיח שכשמשתנים אלה מיושמים במשטרה, צבא או כיתות הרסניות, השליטה המנטלית יכולה ליצור אנשים משוכנעים המוכנים לענות מעינויים ולהרוג אויבים מדומים, וגם לגייס חסידים חדשים שעברו אינדוקטרינציה, העובדים ללא לאות ומבטרים על רכושם ואף על חייהם למען המטרה. זה תמצית של הגדרתו של זימברדו. הוא כמובן מרחיב את הדיבור ומסביר כיצד כל אחד מהמשתנים האלה בסופו של דבר מצליח ליצור סיטואציה שרוב הציבור לא מבין אותה, איך אדם אינטליגנטי, משכיל, נחמד, בריא, נכנס לסדנה או נכנס לקבוצה או הולך לסמינר, ומאותו רגע הוא מתחיל להיות זומבי או רובוט של המנהיג. יש תהליכים, התהליכים האלה עובדים, וכמו שהוא בעצמו אומר, זה לא משהו מגי או מיסטי, אלה תהליכים פשוטים שבסופו של דבר בנסיבות הקיימות יכולים לגרום לשליטה מנטלית או לשטיפת מוח, אם אתם מעדיפים את המונח היפה הזה. המטאפורי כמובן. הפיכתה של קבוצה לסמכותנית אינה קשורה בהכרח לאידיאולוגיה או לפילוסופיית חיים של המנהיג ושל הקבוצה, אלא לטירוף המגלומני, שכבר דיברנו עליו קודם, שלו, של המנהיג, לשלוט באנשים. לצורך זה המנהיגים מייחסים לעצמם תכונות על-אנושיות או על-טבעיות, כישורים מופלאים או נשגבים, קשרים עם ישויות דמיוניות, אלוהיות
או מדע בדיוניות, ובעיקר במוחלטות הדוגמטית של אמונותיהם והתנהלותם. דברים כאלה, אם הייתי אומר אותם לפני 30 שנה כשהתחלתי לעסוק בטיפול ובחקר הנושאים האלה, היו כמעט בלתי מובנים במדינת ישראל, שהייתה ללא ספק כקבוצה אנושית הרבה יותר רציונלית. היום הדברים האלה של תקשור, של אלמנטים שללא ספק לקוחים כולם מתוך מחשבה מאגית, הם חלק אינטגרלי מחלקים גדולים של הציבור המשכיל והנאור במדינת ישראל, so called נאור. להבנת הקמתה והתנהלותה של כל קבוצה סמכותנית, יש צורך להתייחס באופן משולב לשלושה קודקודים. המנהיג או המנהיגות, חברי הקבוצה כפרטים, והמערך החברתי המתנהל בקבוצה ומחוצה לה. מרכיב מרכזי של כל קבוצה הוא הבסיס הכלכלי. בלעדיו אף קבוצה איננה יכולה להתפתח ולשרוד. ולעיתים זה גם המניע המרכזי להקמתה. למרות כל הקישוט או הדקורציה הרוחנית. לצורך זה כל קבוצה או ארגון סמכותני דואג לשעבד גם כלכלית את חברי הקבוצה, אין לצורך עבודה בהתנדבות ואין לצורך גיוס משאבים בחברה הכוללת. רמת ההרסנות של קבוצה סמכותנית מבוססת על מספר קריטריונים. שתלטנותו והרסנותו של המנהיג או המנהיגים, ככל שהוא יותר דומיננטי, מגלומני שוב, הוא מופרע יותר מבחינה נפשית, הקבוצה מוגדרת כיותר הרסנית ושלילית. רמת הביזריות והסטייה הפילוסופית והחברתית של הקבוצה. התנהגות בלתי סבירה על פי הנורמות ודפוסי החיים המקובלים באותה חברה, כגון יחסים פוליגמיים, אידיאולוגיה טרוריסטית או עטפה להתאבדות. מידת השליטה והניצול של הפרט על ידי המנהיג בתחום חיים רבים יותר. ניצול קוגניטיבי, אמוציונלי, התנהגותי, מיני, כלכלי, חברתי וכו'. מידת הבדלנות. המידה בה האדם שמצטרף לקבוצה מפסיק להשתייך ולתרום למשפחה, לקהילה ולקהילה ממנה הוא בא. היווצרותן והתנהלותן של רוב הקבוצות הסמכותניות מכוונת להפיץ את הבשורה, במרכאות ובלי מרכאות, בקרב אנשים בוגרים ולגייס אותם למשימת השיעבוד למנהיג. אך מטבע הדברים, גם בני משפחותיהם מוצאים את עצמם מעורבים בתופעה, עם מרצונם או בעל כורחם. ילדים ובני נוער הם למעשה החוליה החלשה ביותר בכל מה שקשור לתופעת הקבוצות הסמכותניות. כתוצאה מהיותם חסרי ישע, נעדרי זהות מגובשת ונטולי תובנות ודרכי התמודדות כנגד תהליך השליטה המנטלית המופעלת בכל הקבוצות הסמכותניות, הקטינים הם למעשה הקורבנות העיקריים והפגועים ביותר בארגונים האלה. אנו עדים בשנים האחרונות לתופעות מזוויות המתרחשות בקבוצות סמכותניות בעלות אוריינטציה שונה, דתיות, פסבדו-חינוכיות או פסבדו-רוחניות, שהפכו את הקטינים הקשורים אליהן לקורבנות ומללים ויתכן בעלי פגיעה בלתי הפיכה, והכל תחת עינה הבלתי פקוחה של הסביבה והרשויות. דוקטור גרין, אנחנו חמש דקות לסיים. עוד חמש דקות אני מסיים. יש לקוות שיום העיון ייצור לפחות את המודעות המקצועית והציבורית שממנה תצמח או יצמחו כלי המניעה ואכיפת החוק הרלוונטיים. ילדים שנולדים לחברי קבוצות סמכותניות הפועלות, לא, סליחה, פספסתי. קטנים הופכים לחלק מקבוצות סמכותניות במספר דרכים. אחד, ילדים שנולדים לחברי קבוצות סמכותניות הפועלות הן כקהילה ממשית. הפועלות כקהילה ממשית. קטינים שנולדים, ואני לא מרחיב את הדיבור כי כבר אמרו לי, קטינים שנולדים בקבוצות סמכותניות פוליגמיות, בהם מתקיימים יחסי מין בין המנהיג וחברי הקבוצה או בין חברי הקבוצה וילדיהם. קטינים שמגויסים לקבוצות סמכותניות ללא הסכמה או ידיעת ההורים.
אני ב-1989 השתתפתי בדיון של משרד הבריאות בקשר לסדנאות ומרתונים שהארגון IM, שהיום מי שירש אותו זה ה-Landmark Education Forum, קיים, המזגן כנראה, הוא קיים סדנאות לילדים, ומשרד הבריאות החליט למנוע מקטינים להשתתף בסדנאות האלה. אלה הצורות שבהם קטינים מגיעים לקבוצות, או שנולדים, או שמגויסים, או שהופכים להיות חלק אינטגרלי מהקבוצה. מבחינה קוגניטיבית קיימת אצלם רמה נמוכה יותר של הן בתחום הידע והן בתחום תהלוך הידע בהשוואה לשכבות בני גילם בסביבה הכללית, ואני לא אפרט. מבחינה אמוציונלית, ככל שהקבוצה הייתה סמכותנית יותר, הילדים פגועים יותר, והדבר מתבטא בחרדות, פחדים ממשיים ונטיות דיכאוניות, או במצבי דיכאון, הסתגרות, זעם גלוי או מודחק, חוסר ביטחון בסיסי ביחס לתפקיד ההורים, ושתמיד אומם על ידי סמכות המנהיג. חלקם של הילדים הובחן כסובלים מתסמונת פוסט-טראומטית מורכבת, על פי ג'ודית הרמן. מחקרים שבדקו ילדים שגדלו בתנאי ניצול והזנחה מוכיחים שקיימת אצלם הסתברות גבוהה במיוחד להתפתחות תסמונות קליניות למיניהם, אך בעיקר הפרעות אישיות קשות. מבחינה חברתית מאופיינים הילדים והקטינים בקשיי הסתגלות ברמות שונות של חומרה, בהיעדר כישורי חברתיים בסיסיים, או מה שקרוי במונחים החינוכיים כישורי חיים. וכדי לסיים, מכיוון שאני רואה את האיתות, אני מדלג על שניים שלושה דברים. אני רוצה לתת לכם רשימה של תסמינים עיקריים אצל עוזבי קבוצות. כי לגבי השאלה שנשאלה קודם, למה לא חוקרים את הקבוצות בפנים, אין אפשרות לחקור קבוצה סמכותנית, מכיוון שלא קיימת ולא הייתה קיימת, לא בארץ ולא בעולם, קבוצה שתסכים לחוקר, להיכנס ולחקור באופן אמיתי. אבל יש לנו את העדויות של אותם אנשים שעזבו את הקבוצות. אז התסמינים העיקריים הם מצב של הלם וחוסר ודאות לגבי המשך חייהם כתוצאה מהיציאה לחופש ולעצמאות פיזית ונפשית, תגובות של חרדה ודיכאון המלוות בתסמינים פיזיים כהפרעות שינה, אי שקט ועוד, היעדר זהות עצמית לנוכח הדיכוי הממושך של האני האמיתי, real self, על רקע תהליך השיעבוד בו הם היו נתונים, קשיים בקשרים המשפחתיים עם משפחת המקור והמורחבת עקב הניתוק הכפוי במשך שנים ארוכות והתלות החדשה כתוצאה מהחזרה לחיק המשפחה, רגשות אמביוולנטיים קשים, מצד אחד כעס ורגשות חרטה על השנים האבודות, ועוד אלמנטים נוספים, בלבול קוגניטיבי בהבנת העולם החדש, היעדר מיומנויות להשתלבות חברתית, קשיים בקבלת החלטות עצמיות קטנות וגדולות כאחד, היעדר ביטחון במילוי תפקוד יומיומי ותחושות נכות וחוסר תקינות, קשיים חמורים ברמת הפרנסה ומציאת עבודה, אין המבוגרים ואין הילדים סובלים מתגובות דיכאוניות על רקע תהליכי אבל מורכבים ביותר, בעיקר כתוצאה מהתנפצות התדמית הפסבדו-אלוהית שיוחסה למנהיג כל השנים. תם ולא נשלם, אבל ידעתי שהזמן קצר והמלאכה מרובה. אני באמת מאחל לעצמנו, לנו, אני מניח שפה יושבים אנשי מקצוע, שנוכל להשקיע מאמץ, זמן וחשיבה, גם עם הראש וגם עם הלב, לגבי כל התופעה הזאת, שהיא ללא ספק דורשת התייחסות מקצועית. אני מאוד מודה לכם על הקשבה. תודה לדוקטור גריל. לעניין ההיבטים המשפטיים, אני מתכבדת להזמין את עורך הדין דורית ארבל, בעלת משרד עורכי דין, מומחית בסוגיית הכתות והקבוצות הרוחניות בקשר לדיני המשפחה. אני מברכת על קיומו של הכנס הזה. אני שמחה להיות חלק ממנו. אני אנסה לגעת בכל אחד מהדברים שאני חושבת שצריך להכיל בהרצאה מהסוג המשפטי של כתות וקטינים. אני
מדובר בחומר שהוא קורס שנתי למעשה, אז אנחנו ננסה ונראה איך אנחנו מתקדמים איתו לאט לאט. תרשו לי לקחת אתכם פנימה ופשוט בלי לחוס עליכם יותר מדי. בואו ננסה לדמיין כמובן סיטואציות של ילדים, דיברו עליהם, על הרבה מאוד מקרים כאלה שסובלים מהתעללות מינית, מאלימות. אני רוצה לקחת אתכם לפן נוסף, חמור לא פחות, וזה הפן של אותם ילדים שכל מה שקורה, כל הנזק, לפחות בשלבים הראשוניים, הוא הנזק הנפשי. לצלצל, אני אנסה להתעלם מהצלצול. בואו ננסה לדמיין ילד שנאמר לו על ידי מנהיג הקאט שבו חבר למשל אחד ההורים שלו, שהוא גלגול לדוגמה של אליהו הנביא. בואו ניקח את זה יותר רחוק ונראה מה הילד הזה מסוגל לעשות ולהעמיד את עצמו גם במצבי סיכון כאלה או אחרים, כי הוא מאמין שיש לו את כל הכוחות ואת כל האפשרויות, משום שהוא בעצם נצחי ועם כוחות ואחריות רבה מאוד. בואו ניקח ילד נוסף שנאמר לו שלמעשה הוא לא נולד לאימא שהוא עד היום היה בטוח שהוא נולד ממנה. האימא לא נמצאת בקאט, ההורה השני נמצא בקאט, והילד הזה מקבל את המסרים האלה וחוזר הביתה ושואל את השאלות. זה נכון שגנבת אותי מבית יולדות? למשל, סיפורים מהסוג הזה. בואו ניקח עוד סיטואציות של השתתפות בטקסים, של ילדים שחוזרים ומדווחים להורה שלא נמצא בפנים, על חשש כל כך עמוק וכל כך רציני והשתקת אמצעים כמו בובות למשל, כי הזהירו אותם שאף אחד לא יכול לנשום ולדבר, כרגע הגורו מדבר. בואו ניקח טקסים שילדים עוברים, רחצה בים, בעירום, ושהרוח תייבש אותם, כי זה חלק מאיזשהו טקס חניכה. יש הרבה מאוד סיפורים, יש הרבה מאוד דברים. ואנחנו, אמרו לי פה ללחוץ, אז אני אמשיך מדי פעם. אנחנו בעצם באים מהפן האחר, משפטנים. אני מעריכה את המחקר הסוציולוגי, אני לא בכך מסכימה עם כל מה שנאמר, וזה אחת מהבעיות, דרך אגב, של לעמוד מאחורי השולחן של האקדמיה, כי בסופו של דבר אנחנו לא יכולים לחכות, כמו שהאקדמאים מסוימים אומרים, וכמו שגם פקידות סעד יודעות להגיד, מאוד נבונות דרך אגב, ומאוד מקצועיות ומנוסות. אבל בואו קודם כל ניתן לילדים להיחשף, אחר כך כשיהיה להם נזק, אז אנחנו נראה מה עושים ואיך מטפלים. קודם כל תוכיחו לנו שמשהו קורה, ואז מתישהו נתקן. אני לא מאמינה שצריך לחכות לשריפה, אני לא חושבת שצריך לשריפה תרתי משמע, אני לא חושבת שצריך לחכות לסיטואציה שיהיה איזשהו נזק שעל פי רוב הוא בלתי הפיך. אני חושבת שצריך להגן עוד מראש, למנוע עוד מראש, או לפחות בשלבים הרבה יותר מוקדמים. וזה התפקיד שלנו, זה מה שאנחנו עושים בבתי המשפט לענייני משפחה. דיברו איתנו פה הרבה מההתחלה, ועוד ידברו על כל מיני מאפיינים. אני לא אחזור, זה מופיע כאן. מי שרוצה יכול להתקשר למשרד לקבל גם את המצגת. כל מה שאתם רואים בעיניים, יש לנו סדרה של מאפיינים, סדרה של אירועים שקורים על בסיס יומיומי וכל הזמן לכל מי שנמצא בקאט או בקבוצה רוחנית מסוג כזה או אחר. אני לא רוצה להיכנס כרגע לדיון למה אני מדברת גם על קאטות וגם על קבוצות רוחניות, כי אין לנו זמן. אני אומרת שהמבוגרים יעשו מה שהם רוצים, אנחנו לא יכולים להציל את כולם מעצמם ומהבחירות שלהם. אני אומרת יש ילדים וצריך להגן עליהם. המשפט יכול להגן עליהם. המערכת חייבת להגן עליהם. מישהו חייב לעשות משהו, ואנחנו רואים פה, דיברו פה כל כך הרבה, זה לא מאוד כיף לדבר על קטות, זה לא פוליטיקלי קורקט, יש כל כך הרבה דברים שהם, אני מעבירה לעיונכם בינתיים, יש כל כך הרבה דברים שסותרים כל מיני זכויות כאלה ואחרות, וכל מיני רעיונות דמוקרטיים כאלה ואחרים. תרשו לי להגיד שאותי באופן אישי, לא מעניין, לא אכפת לי. אם יש לי ילד, והילד הזה בסיכון, והילד הזה חשוף, והילד הזה נמצא אצל שני הורים או הורה אחד שנמצא בקאט, הילד הזה דחוף חייב הגנה. אנחנו ניקח את זה צעד אחד קדימה, יש פה חוקים, אלכוהול מגיל מסוים, סיגריות, סמים, יש פה כל מיני סוגים של חוקים, אז אי אפשר איזשהו משהו קטן גם כן
כל כך קשה לעשות משהו קטן. לי יש הצעה כבר הרבה מאוד שנים, הצעה שלי אומרת ככה, בא מישהו ואומר שיש סיכוי, סיכוי קטן, כמו שאמר פעם שופט שהיום כבר יצא לגמלאות, אמר, יש סיכוי קלוש שיש משהו בדברים שאמא מסוימת אמרה. בשביל הסיכוי הקלוש הזה אני באה ואני אומרת, ואני מאוד אשמח אם אפשר יהיה לקדם את זה פה, צווי מניעה זמניים עד ברור כל העניין, עד שנסיים את ההליך המשפטי שתכף נדבר עליו ונראה מה זה אומר. קודם כל נתחיל ממשהו זמני, ממשהו שאומר, יש איזשהו חשש או איזשהו ספק, הילד הזה לא ייחשף. כמו בכל מיני הליכים משפטיים אחרים, במידה ואחר כך מסתבר שמשהו נדחה או לא היה אמת, או אי אפשר היה להוכיח אותו, יש צעדים שאפשר לעזר בהם כדי להעניש את אותו מי שמנע משהו. ועל מה אנחנו מדברים? אנחנו לא מדברים על ניתוק של קשר. אנחנו מדברים על צווי הגנה, צווי מניעה שאוסרים חשיפה לאותה כת ספציפית. זה לא אומר שאחד ההורים לא יכול לראות את הילד שלו בכלל, או מאבד את ההורות שלו, את הזכות להורות. זה אומר שקודם כל יש לילד את הזכות להיות מוגן. אני ברשותכם מעביר את זה קצת יותר מהר קדימה, אני לא יודעת מי מספיק גם לראות וגם להקשיב, כל מיני דברים שאנחנו יכולים למצוא, לא את כולם אף פעם, גם הרשימה שיש פה ובכל המצגת בכלל, וגם בדברים שאני אומרת, היא לא רשימה ממצה, כאמור יש פה הרבה מאוד דברים שצריך להגיד ואנחנו באמת רצים קדימה, אבל מי שראה עד עכשיו ומי שממשיך להסתכל, יש לנו בעצם דברים שאנחנו, רק המחשבה שילד עלול להיחשף לאחד אפילו מכל הסעיפים האלה, זה, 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 זה בלתי נתפס, זה אי אפשר, הורה לדעתי, שיודע שההורה שלו נחשף לדבר כזה, לא יכול לישון, מאבד את חייו עד שהוא מוודא שהילד שלו מוגן. אני מעבירה הלאה ואנחנו עוברים אל העניין של הקטינים בסיכון של הילדים. דיברו פה אנשים נפלאים ויקרים ושני מומחים שאני מעריכה הערכה אין קץ, דוקטור זוהר ודוקטור גרין, אין זה אומר שאני לא מעריכה את האחרים, אותם אני פשוט מכירה גם אישית. הם דיברו פה על הפן של בואו אני אראה לכם מה קורה בפנים, בואו תראו, בואו תעזבו, בוודאי שלא יהיו עדויות, הרי איך אפשר, מי יבוא ויגיד זה מה שקורה בפנים, הרי המבוגרים שבפנים הם כבר בפנים, הם חושבים שהם ראו את האור, אנחנו חיים בעולם אפל ושחור שלא מבין, אנחנו לא רואים בכלל כמה הם מאושרים, כמה אנחנו נמצאים מאחורי איזושהי אפלה מסוימת. הילדים הם בקושי יכולים לתמלל את מה שהם אומרים, אנחנו רואים את זה בהתנהגות שלהם. מה אפשר לעשות? דיברו על עדויות, אני רגע אקפוץ, אנחנו עוד מעט נראה את זה. לעזר בחוקרים פרטיים, למשל שמסתננים פנימה וחודרים פנימה ונותנים איזשהם דיווחים, יש לזה גם את העלויות, אנחנו תכף נגיע לשם. ילד שנחשף בדרך כזאת או אחרת, ומחקרים פסיכולוגיים וסוציולוגיים ומומחים לכתות בארץ ובעולם טוענים שזו לא חייבת להיות חשיפה ארוכה. הרי כולנו יודעים שאסונות קשים מאוד יכולים גם לקרות בכמה דקות, יכולים לקרות בזמן מאוד מאוד קצר, צריך למנוע את זה עוד מראש, והנזקים שיכולים להיות לקטינים ובגלל זה חשוב מבחינה משפטית לפעול ולהגן עליהם ולמנוע חשיפה שלהם, וכל הדברים שאתם רואים כאן, דרך אגב מדובר בנזקים שעלולים להיות בלתי הפיכים, לדעתי בקטינים שנחשפו לקט או לא הוצאו מהר מדי, או לא היו צווי מניעה מהירים מדי שהגנו עליהם, ובשלב כזה או אחר ימצאו את עצמם באיזשהו מוסד פסיכיאטרי, אני לא אומרת, אני מתכוונת לכל מילה שאני אומרת, זה לא סתם כדי לעשות פה איזושהי דרמה, אי אפשר לצאת נורמלי מהסיטואציות האלה שקורות באותן חברות סגורות. הילדים מאבדים את הילדות שלהם, את התמימות שלהם, את הסמכות, כל ילד זקוק להורה שהוא יוכל להסתכל עליו למעלה ולהגיד זה אמא וזה אבא שלי ולסמוך עליו, גם הסמכות הזאת הולכת, כבר נאמר פה, מי שמגדל את הילדים זו הקט, ניתוק ממשפחה, מחברים, ממשפחה מורחבת, הרבה מאוד איסורים אחרי המערכת החינוכית, אם בכלל מותר, מרשים שם ללכת למערכת החינוכית, מתוך בזמן שהוא אחרי המערכת החינוכית, הרבה מאוד סגירה של הקשרים האחרים, וכשאנחנו נמצאים, אז החברים הם מתוך הקט, ממש surrogate family ממש יש שם בתוך הקט, תפיסות מעוותות, כניעה לתכתיבים, אני לא נכנסת פה לשיטות החינוך, גם אני אימא,
כאלה ואחרות, יש כאלה שחושב שצריך להקשיב יותר, לכבד יותר, לתת יותר מקום, יש כאלה שמאמינים בחינוך, יש כל מיני דברים. אני מדברת על ממש, על כלום, על סגירה מלאה והרמטית של הנפש של הילד, של הראש, של הילד שבאמת מתחיל לחוש שכבר אין לו שליטה, הוא מאבד ביטחון, הוא לא יודע מה האמת, מה נכון, הוא לא יודע להצליב כבר את המידע שנאמר לו, את הדברים שהוא שומע, המילים, השפה החדשה שהילד הזה שיכול לשמוע, והוא מתחיל להכיר דברים שאחרים, החברים שלו לא מכירים. ילדים שיבואו וידברו על אותן ישויות שכל מנהיג מכל סוג טוען שהוא מתקשר, לא נשתמש במילה מתקשר פה, שהוא מתחבר לאיזושהי ישות כזאת או אחרת, הוא ידבר בשפה, הוא ישתמש במילים, בדוגמאות. אנשים בסביבה הטבעית שלו גם תתייחס אליו כלא נורמלי, וגם פה יש להם את המחיר, הוא לא יובן על ידם, הוא לא ימצא שפה משותפת, הוא יהיה גם כל כך חסר ביטחון מבחינת התנהלות של קשרים אישיים עם בני גילו, אחת מהזכויות הבסיסיות של כל ילד. אנחנו, לעומת האחרים, הדיכוטומיה, שילד, זה אני אפילו לא אגיד, גדל לחיות בה, מספיק סשן אחד קצר עם מנהיג הקאט או סגן מנהיג הקאט, או עם חברי הקאט או הקבוצה הרוחנית, והנזק כבר נעשה, ואנחנו יכולים לראות פה את הדברים הנוספים. אני אמשיך הלאה. יש הבדל במבחן דיני המשפחה בין משמורת פיזית למשמורת רוחנית. יש פסיקה חווי העולם שעושה גם הבחנות בין העניין הזה. יש למשל אמהות משמורניות, גם בישראל דרך אגב, חברות בקאט עדי יהובה, אשר המשמורת הרוחנית ניתנה להורה. איך הדבר הזה מיושם? מאוד מוזר, לדעתי מופרך, לדעתי צריך היה ללכת בתיקים האלה עוד יותר רחוק ועד הסוף, אבל יש בהחלט הבחנה בין הדבר הזה. מי אמון על המשמורת ששם הילד גדל, במקרים של גירושים, אני באה מתחום דיני המשפחה, ומי אמון על המשמורת הרוחנית, איך אפשר לאכוף את זה, זו עוד שאלה, אנחנו ניכנס תכף בפרק הבא. יש עניין והבדל, הרי טובת הילד, שזה מוצג מאוד מאוד גדול, זכויות הילד, לפעמים יש סתירה בין שני הדברים. אז מה אנחנו עושים למעשה כשאנחנו נכנסים למערכת, ואיפה אנחנו באים ואומרים, להורים האלה יש זכויות ויש חובות, לילדים האלה יש בעיקר זכויות. איך יוצרים, איך חוזרים לבית המשפט לעזור לנו בהתנגשות, באימות הזה, ולאזן בין הזכויות השונות? איך אותה מנטרה שאפשר להגיד, החופש הזה והחופש הזה והחופש הזה, לי אין את הסובלנות, אני לא מספיק פוליטיקלי קורקט בשביל להגיד, אין לנו את ה... אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לכבד את כל החופש והחירויות האלה של כולם, כי יש לנו חובות יותר מדי גדולות, וזה להגן על אותם ילדים, ושאחרים ישלמו את המחיר, המבוגר יש לו יותר כוחות לשלם את המחיר, ואם הוא כבר בחר דרך אגב, באורח החיים כפי שהוא בחר, בוודאי שהוא לא, אסור שהילד הזה יגרר יחד איתו. חמש דקות. אוקיי, יש שלב שכמובן מגיע, שנדרשת התערבות חיצונית, תזה המדינה, תזה הרווחה. אני מאוד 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 מכבדת את המערכת המשפטית שלנו ומאוד מאמינה בה. אני קצת פחות אוהבת את איך שהרווחה עובדת, למרות שיש לי הערכה רבה מאוד לפקידות הסעד. ולמעשה, אוקיי, אני אדלג, אני אגיד רגע מהר מאוד, חקיקה בארץ ובעולם, זה לא רק חקיקה, זה גם פסיקה. אני מבינה שיש פה הרבה פקידות סעד. אני אסביר לכם, אני אגיד לכם. אין היום לצערי הרב, איך שאני רואה את זה, אדם, הורה, למשל, או סבא וסבתא, או דודה, או מישהו מבחוץ, או חבר שמאוד מאוד דואג, לא מאוד בקלות הוא יכול לעשות משהו אם הוא לא ייקח לצערי, אני אומרת את זה באמת לצערי, אני לא באה פה לשום דבר שידול וכולי, הוא לא יכול לעשות את זה בלי עורך דין שיבוא ויתמלל אותו וידבר בשמו ויעשה את הפעולות שצריך לעשות. יש לא מעט אמהות ואבות במדינת ישראל בעשור האחרון ששמעו מפקידי סעד, למשל, זה לא נגד פקידי סעד, אני רק מסבירה למה. אם לא תפסיקו להגיד שיש א', ב', ג', ד', נוציא מכם את הילד, נדאג שלא תראו, אתם מעוררים הסתה וניכור הורי וכולי, קודם תוכיחו, אחר כך נראה, קודם זה, אין קודם. ואם נבוא ונגיד ונשקר או נמציא, לא, זה לא אמור להיות ככה.
צריכה להיות פה איזושהי התייחסות אחרת, ולא רק במקרים נוראים, איומים ונוראים, כמו שכולנו מכירים, שיוצאים החוצה לתקשורת. בואו נראה רגע, מהר בסריקה, סקירה מאוד מאוד מהירה, מה יש לנו בארץ ובעולם, בכל העולם, כמעט בכל מדינה בעולם. וואו, עורכתי פה ויכוח. זה בסדר, אני לא מפחדת מויכוח. גם לא אכפת לי, זה בדיוק מה שאני באה להגיד לכם. אם אני יכולה להוציא צו מניעה שיגן על קטין מפני חשיפה לקט, אז אני אצבן עוד פקידת סעד, אבל זה לא אכפת לי. זה בדיוק מה שאני... בכל מחיר חוקי. כל דוחות עברו וסקרו לכם וכולי, וארגונים ותמיכות וכולי, ויש פה מהר ואין לי זמן לזה, אני יודעת. שם פוסט וכדאי שנספיק לראות מה קורה בעולם. לעבר אחורה. אחורה? הקודם? מה שקורה בעולם. יש עוד שתי דקות. אוקיי, יש לנו מעט מאוד מדינות שהיו מספיק אמיצות לחוקק חוקים אמיתיים שבעצם אומרים שקטות הן מחוץ לחוק. יש, לפעמים זה עובד יותר, לפעמים זה עובד פחות. אני יכולה להגיד לכם שבאופן גורף, בכל מה שקשור, אני אנסה להעביר את הדף הבא, אני אומרת שוב, המצגת הזו יכולה להגיע לכולם בדואר אלקטרוני. הפסיקה, היינו רוצים לחשוב שבארצות הברית למשל, ששם אנחנו כולנו מנסים להיות דומים אליהם, המצב הוא הרבה יותר טוב, ממש לא, יש שם קושי אמיתי בגלל החוקה שיש להם ובגלל הפלורליזם המאוד רציני של קבוצות וכתות. מה שכן יש, זה יש עניין בבתי המשפט למשפחה ובערכאות הערעור שמוכיח את עצמו, וזה פשוט שיטתי ומחקר של הפסיקה שאני עובדת עליו עכשיו למשל, הוא מראה שמי שהיה מספיק נחוש ולא פחד, והלך עד הסוף גם בישראל, משיג את התוצאות האלה. זה מה שמצער כל כך, כי אתה צריך להילחם מלחמת חורמה על להגן על הילד שאתה מאוד אוהב אותו, הנכד שלך או אחיין שלך. יש מדינות שנתקלו בקשיים על כל יוזמה לחקיקה, בגלל אפשר לראות את המקרה בהונג קונג, אני חושבת שהיינו שם קודם, דווקא לשכת עורכי הדין, התנגדה מאוד לחקיקה. חופש הביטוי, חופש הביטוי, חופש הדת, זה באמת עצוב מאוד. יש לנו בישראל, אין לנו חקיקה, אני מקווה שעדיין, סביר להניח שגם לא תהיה חקיקה לצערי, אלא אם כן באמת נצליח לעשות פה משהו, הרבה יותר מדי פוליטיקות, הרבה יותר מדי שיקולים, דוחות ויוזמות וכולי. מה אנחנו, מה אפשר לעשות כשבאים לבית משפט למשפחה? מה בעצם זה אומר להתמודד עם קטינים שנמצאים בכתות או בסכנה לחשיפה של כתות? אפשר לעשות שימוש, אני ממש דקה, ואני אעשה את זה מאוד מאוד מהיר. החל מעקרונות מגילת העצמאות, אפשר לאחז, לקחת, זה עבודה של עורכי דין, זה מה שאנחנו עושים, לוקחים מכל דבר שאפשר. חוקי יסוד כבוד האדם וחירותו, חוק הכשרות המשפטית, זכויות האישה, האמנה הבינלאומית לזכויות הילד, ועדת רוטלוי שופטת בדימוס באמת בחסד עליון, אישה יקרה מאוד, דוקטור תמר מורג. מחוק אימוץ הילדים, הגנת הצרכן, יש פה משהו, חוק הנוער, טיפול והשגחה. יש פה דברים, דרך אגב, כתות שנכנסים לבתי ספר, גם את זה אפשר לעשות. אלה הדברים דיברו עליהם. בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות. אנחנו יכולים להוציא, ואני דרך אגב, יש פה כל כך הרבה פקידות סעד, והרגזתי אתכם, אני מזמינה אתכם לדבר איתי, ולעבוד על זה ביחד, כי המטרה היא אותה המטרה, להוציא צווי מניעה שאוסרים על חשיפת קטינים לקט או לקבוצה עם מאפיינים כיתתיים. אני לא אדבר פה על העניין של הגדרות. דוקטור זוהר אמר כל כך נכון, לא אכפת לי איך אתם מגדירים את זה, אבל יש את זה. אותו דבר, כמובן שבמערכת המשפטית אנחנו צריכים להיות קצת יותר עם המילים שבית משפט יוכל לתת לנו את מה שאנחנו מבקשים. יש הסוגיה של הפקעת משמורת, אני לא אוכל להיכנס אליה עכשיו. הסדרת קשר עם סבים וסבתות זה דבר שקורה לא מעט במדינת ישראל. אנחנו עושים גם, אפשר לעשות גם את זה. וכמובן, אכיפת חוק חינוך חובה, ללכת לבגרויות. לא מזמן הורים שפנו, הנער שהיה צריך לגשת לבגרות, זה היה בסוף שנה שעברה, ונשאב לאחת הכתות בדרום. והיה צריך להפעיל הרבה מאוד צווים שיפוטיים כדי להושיב אותו ולעשות את בחינת הבגרות ולהוציא אותו. אכיפת טיפול רפואי זה לא סוד שחלק מהכתות והקבוצות לא כל כך בעד חלק מהטיפול הרפואי והמערכת הקונבנציונלית בכלל. וכמובן שבכלל להתגרש ממי שנמצא בקעת, לנהל תהליך הגירושים הוא שונה. חוות דעת מומחים, חוקרים פרטיים, מערכת הרווחה ובתי המשפט,
עד כמובן השלב של חילוץ והצלה, חדירה פנימה בפן הפלילי, ששם אנחנו בעצם, הדוגמה האחרונה למשל שהייתה לנו, לא האחרונה כבר, אבל הדוגמות ששמעתם פה ושאתם מכירים אותן. למה זה כל כך קשה ולמה אנחנו צריכים לעשות ולמה צריך הרבה מאוד אומץ? זה קשה כי צריך הוכחות, בית משפט לא יכול להיות ניזון מסיפורים בלבד, מתחושות בטן, צריך להתמודד עם מי שנמצא בצד השני. לא שומעת? צריכות? ברור, ברור, רק שהוכחות, בואו תיקחו סיטואציה של אדם שבא לעורך דין ואומר אני צריך עזרה. הוא צריך לשלם לעורך דין, בשביל להביא הוכחות הוא צריך לשלם לחוקרים פרטיים, הוא צריך חוות דעת של מומחים. זאת אומרת, אלה שעושים את זה בסופו של דבר משקיעים, זהו? אוקיי. אני אשמח אבל לכל מפגש עם פקידות סעד, וחלק מפקידות הסעד הבחירות במדינת ישראל אני אוהבת מאוד. אין לי פשוט סכסוך עם... אני לא אוהבת, לא מכירה את כולם. וואו, טוב, אני צריכה לסיים לדעתי, אז אני אסיים במשפט אחד. אחד. לילד הזה, לכל ילד, בכל גיל, יש זכויות. החובה שלנו היא להבטיח שאותן זכויות יקוימו. זה לא משהו שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לוותר עליו, לנוח ממנו, לבזבז זמן על דיונים כאלה או אחרים. תודה רבה. תודה לעורך הדין ארבל, אני מצטערת בשביל כל אלה שרוצים להגיב ואין להם זמן. אני מתכבדת להזמין את דוקטור גבי קבליון, מרצה בכיר בבית הספר לעבודה סוציאלית והמחלקה לקרימינולוגיה במכללת אשקלון, לדבר על נושא שהוא קצת אחר, בני נוער שמצטרפים לכתות והתגובה החברתית. טוב, קהל נכבד, מי שאחרון, מקווה שלא נדפק בזמן, אז יש לו מספיק, וגם צריך להיזהר לא לחזור על הדברים שכבר נאמרו, ונאמרו המון דברים על ידי אנשים מכובדים. אני אקח איזשהו צעד אחורה ואתעסק קצת יותר בחלק התיאורטי, להסתכל קצת על מה שקורה פה היום ומה שקורה בחודשים האחרונים, שימו לב, בריכוז מאוד גדול, כנסים, ימי עיון, הנושא של כתות עולה מחדש אחרי התרדמה הזאת, כפי ש... אדם סיפר לנו של כמעט 20 שנה אחרי כל הוועדות וכל מה שהיה לפני כן. אז אני אדבר קצת יותר תיאורטי וככה הרבה יותר נוח, כי שאנחנו בתיאוריה אף אחד לא תוקף אותי, לא פקידות סעד וזה. אגב, אני גם עובד סוציאלי, אבל אני מרשה לעצמי הפעם להיות במקום קצת יותר תיאורטי. מה קורה פה? אני חושב שהקולות ששמענו, הוויכוחים שהיו, הם קולות של שני זרמים שהסוציולוגים מזהים כקולות מצד אחד פוזיטיביסטים ומצד שני קונסטרוקציוניסטים או יותר ביקורתיים. הפוזיטיביסטים הם מסורתיים יותר, הם מסתכלים על תופעה בצורה אובייקטיבית, מדברים על כתות ב-C-Cults, C-Capital, כן? יש כזה דבר. והם מדברים על עובדה נתונה, שואלים שאלות בנוגע להיקף התופעה, 100,000 אנשים, מי בדק, איך בודקים, 80 כתות פעילות, והאם יש mind control, פעם קראו לזה brain washing, באנגלית זה נשמע טוב, יש מומחים, יש מחלצים, פעם קראו להם deprogrammers, ושמענו הרצאות מעניינות של דוקטור גרין, מומחה בנושא, דוקטור זוהר, מומחה בנושא. אפשר לזכור עוד את מרדכי קפמן, עוד בזמנו, פסיכיאטור, אחד האנשים שהעלו את הנושא של סכנות הכתות. וזו גישה אחת, וקיימת גישה אחרת, שהיא הרבה יותר יחסית, שמדברת על כתות במרכאות כפולות ומקופלות, ואומרת, כמו שדוקטור קדמן פתח קצת בבדיחות דעת היום, שכת זה כל דבר שהאחר מאמין, או כמו שסוציולוגים מסוימים, ויש סוציולוגים, יש הרבה שמות שאני יכול להזכיר, אומרים,
קאט, זה מעין קולבויניק, לתוכו זורקים כל מיני דברים שלא נראים בחברה בתקופה מסוימת. אז פה הגישה השנייה שקוראים לה גישה קונסטרוקציוניסטית, זאת אומרת, באה ואומרת, קטות זה בעצם הבנייה של החברה, החברה מבנה תופעות כאלה, ומחליטה להגיב בכל מיני צורות. עצם העובדה שמדובר במעין הגדרה או במעין מושג שמופיע במרכאות, כבר עולה ברמה האטימולוגית, ברמה הסמנטית. אומרים כיתות או כתות? זו כבר שאלה גדולה. אקדמיה ללשון אמרה שאומרים כיתות, אבל אקדמיה עדיין לא שמעה לעצמה, או לא שמרה לעצמה שם אחר. למה אקדמיה? אקדמיה זה ביוונית. אז אולי גם אקדמיה צריכה לשנות את ההגדרה של עצמה. כשאנחנו מדברים על כתות, בדרך כלל, כשאנחנו עוסקים בסוציולוגיה של הדת, אנחנו בסך הכל מדברים על התפלגות, התפלגות של קבוצות נבדלות. כמה מהשפות הלועזיות לא אומרים קלץ, אלא אומרים סקטס, וסקטס, תסלחו לי על ההגבלות, זה סקשון, כן? ספר, יש לו חלוקה, התפלגות לפרקים, וגם דיסקציה בחדר המכון הפתולוגי. זאת אומרת, זה מקום שאנחנו חותכים ונפרדים מהגוף המרכזי, שבסוציולוגיה של הדת נקרא church, הכנסייה. וככה יש לנו כתות של האיסיים, ויש לנו כתות שגם הנצרות בהתחלה הייתה מעין כת שנפרדה מהיהדות והמשיכה בכיוון שלה. קלט באנגלית קשור לקלצ'ר, תרבות. קולרה זה לטפח, כן? אז אדם מטפח, מטפח את האישיות, פולחן האישיות אנחנו קוראים לזה, מטפח אמונה. זאת אומרת, המושג הזה בסך הכל הוא מושג במקור, הוא מושג ניוטרלי, כן? אין ספק שהיום גם שמענו מהעורכת דין המלומדת בהרצאה, המילה קאט כבר בלקסיקון שלנו, בשפה המערבית, בארצות הברית, קלץ, הופכת יותר ויותר למשהו שלילי. לא פעם מוסיפים גם את השם התואר destructive cults. זאת אומרת, לא נחשוב רק על משהו של דת או של אמונה, אלא משהו הרסני. אוקיי, אז פחות או יותר הרקע הקודם. הרקע הסוציולוגי שממחיש את הוויכוח שקיים פה בארץ, קולות שונים ששמענו כאן היום. עוד מושג אחד שדווקא מאפיין את הקונסטרוקציוניסטים, את הביקורתיים יותר, זה הנושא של פאניקה מוסרית. לא פאניקה, אלא פאניקה מוסרית. זה משהו קצת שונה. זה מושג שהגה סטנלי כהן, שהיה מורי ורבי, בספר שכתב ב-1972, הוא הגה את המושג moral panic, והוא מדבר על הזדעקות ציבורית כלפי אירוע שנתפס כאיום ונורא עקב הליקוי המוסרי של קבוצת אנשים או תת אוכלוסייה המוגדרת כאויב העם או כשדים העממים. תגובות אלה מביאות לפעולות מאומצות וחסרות שיקול דעת על מנת להחזיר לקהילה תחושה של ביטחון. כהן מציין שבחברות הנתונות לתקופות של פאניקה מוסרית מתרחשות כאשר מצב או אירוע או אדם או קבוצה מוגדרים כאיום לערכים, לאינטרסים של החברה. אופיים מוצג כדרך סטריאוטיפית, אני מצטט, על ידי התקשורת, נערמות בריקדות מוסריות על ידי עורכי עיתונים, אנשי דת, פוליטיקאים או גדעות, מומחים בעלי סמכות בחברה מכתיבים את הבחנתם ומציעים את פתרונם. בחברה מתפתחות דרכים של התמודדות. לפעמים נושא הפאניקה אינו חדש בנוף המקומי, וזה נזכור עוד מעט.
לפעמים מהווה תופעה שקיימת מזה זמן רב, ופתאום נחשפת לאור הזרקורים. לפעמים הפאניקה עוברת ונשכחת. לפעמים היא בעלת השלכות מרחיקות לכת ויכולה להוביל לשינויים במדיניות החברתית, בחקיקה ואפילו בדרכים שהחברה רואה ותופסת את עצמה. מושג נוסף שסטלני כהן בזה הוא עשה דווקא בסוף הקריירה האקדמית שלו, הוא דווקא מושג של הכחשה. וסטנלי כהן אומר שבתגובה החברתית לא פעם ישנם מצבים של הכחשה, בספר שנקרא States of Denial ב-2001, הוא מדבר על כל מיני תופעות שברמה הצורנית למשל, שיכולות להיות ברמה של קוגניציה ורגש, דומה למנגנון הגנה פסיכולוגי, לא רוצה לדעת, לא רוצה לשמוע, ברמה של מוסר או מעשים בפועל, אני ממשיך לעשן, למרות שידוע לי שזה לא בריא. כמו כן, ההכחשה יכולה להיות רשמית מצד סוכנויות פורמליות או מדינות. לא היינו מרשים לדבר כזה לקרות, לכן זה לא קרה. האויבים הפגיזו את עצמם, זה קרה פעם, זה היה כורח המציאות. זאת אומרת, כל מיני שיחים שאנחנו שומעים בתרבות, דווקא של לא לראות דברים. אם כך, אנחנו יכולים לדבר על רצף בתגובות חברתיות. מצד אחד, תגובה של פאניקה מוסרית, צריכים לעשות עם זה משהו. יש לנו פה בעיה רצינית ורצוי דקה אחת קודם. לעומת, מצבים שדברים קורים מתחת לאף שלנו, ואנחנו לא כל כך רואים. מפעילים כל מיני מנגנונים, התקשורת מתעלמת, נושאים לא מדווחים, וכך הדברים ממשיכים להתנהל. לכן יש לנו איזשהו רצף בין over-reaction, כן, תגובת יתר, לבין under-reaction, חוסר תגובה. כשאנחנו מסתכלים על תופעות שקורות פה בארץ, אנחנו יכולים לראות שאפשר לשחק עם הרצף הזה ולראות את הגלים בתופעות שונות. למשל, המועצה לשלום הילד קמה, אם זכור לי נכון, בסוף השנות ה-80, לטענת חוקרים בעקבות הרצח של מורן דנמיאס, למרות שהיו כבר מצבים מכינים, עוד ב-85, היה כבר איזושהי ועדת של משרד המשפטים, עוד כל מיני הוגי דעות או חוקרים, כמו חניתה צימרין, שכבר עסקה בנושא של פגיעות בילדים עוד לפני כן, ישיבות שהיו בביתה של אופירה נבון, עוד לפני שהמועצה קיבלה תנופה עם דוקטור קדמן. זאת אומרת, היו כל מיני דברים מכינים, אבל אין ספק שבשנות ה-70, ואני למדתי עבודה סוציאלית בשנות ה-70, הנושא של התעללות בילדים לא היה מדובר באקדמיה, ולא נכתב לו ספר אחד. עכשיו תפתחו את מאגרי המידע של בית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטה העברית, למשל, מגיעים לכ-400 פריטים, חלקם של ספרות מקומית, והנושא עולה ותופס תנופה ופדופילים וחוקים חדשים שעוסקים באי אלו תופעות, כולל ילדים בכתות. נושא אחר של הכחשה, זה נושא של, כמובן, נושא של פגיעות בילדים, יש לנו בהחלט איזשהו מעבר מהכחשה לתגובה ולפעמים תגובת יתר, ומה רע בזה? דווקא טוב מאוד, כי הילדים הם הילדים של כולנו והם הילדים של המדינה. דוגמה אחרת זה הנושא של סחר בנשים. כ-10 שנים, כ-3,000-4,000, לפי כל מיני סטטיסטיות, שוב, אובייקטיביות או סובייקטיביות, לא משנה, הובאו לארץ, ומדינת ישראל לא עשתה עם זה שום דבר, עד שדוחות צללים לחצו על ארצות הברית, וארצות הברית הזהיר אותנו שאם לא נתחיל לפעול מבחינת חקיקה, ולא נתחיל לטפל בתופעה, אנחנו ניפגע כלכלית על ידי סנקציות.
לכן אלו שתי דוגמאות. אני רוצה לגעת טיפה בכל זאת כקוריוז בנושא של כת השטן, כן? וגם פה אנחנו יכולים לשמוע שני קולות. יש כאלה שבאים ואומרים, כת השטן נמצא בארץ. תאיר רדה ואסף שטיירמן ועמית מולקו ועוד כל מיני מקרים שקרו בדרום ובצפון, מדברים על משהו שפה מסתנן ונמצא. אנחנו לא רואים את זה, כי זה כת השטן, אנחנו לא רואים את זה, זה נמצא מתחת לפני השטח. מצד שני, אנשים אחרים יכולים להגיד שטויות, שמגיעים לבית המשפט, כל הטענות, אפילו של המשפחות, או של הקורבנות, או של האנשים שביצעו את מה שביצעו, זה לא עומד במבחן ההוכחה. אני אביא לסיכום, בסדר? אני אביא מקרה, למשל, בנוגע לכת השטן, מקרה שהוא פחות ידוע, של בחור שבגיל 17 בבר שבע, בשנת 2000, היה אחרי איזשהו שוד, היה צריך להיות במעצר בית, תקף קרובה משפחה, קשר אותה על הרצפה, באמצעות מסמרים צלב אותה, העלה את הבית באש, וקרובת משפחה מתה, והוא אמר, אני רוצה להיות מנהיג בכת השטן, העיתונות, הכיסוי העיתונאי היה שמדובר כאן בגיהנום, בצליבה, והנה, יש לנו כת השטן בבר שבע, עוד הוכחה שהכת הזאת קיימת. שזה הגיע לבית משפט, מסתבר שמדובר בבחור מופרע, בדיקה פסיכיאטרית לא העלתה שום דבר, והשופטים קבעו שמדובר ברצח אכזרי, ובני נוער לא פעם עושים מעשים אכזרים, נוראים, אבל לא תמיד צריכים להכניס את השטן לתוך הדיון הציבורי. אז מילה אחרונה, פאניקה מוסרית זה לא כללה. לפעמים טוב שיש לנו פאניקה מוסרית. אם הייתה יותר פאניקה מוסרית לפני ספטמבר 11, יכול להיות שהדברים היו נראים אחרת. אם תהיה לנו יותר פאניקה מוסרית בנוגע לזיהום האוויר ולמה שאנחנו גורמים בכדור הארץ, היה אולי טוב. זאת אומרת, במיוחד שאנחנו מדברים בילדים, במיוחד שאנחנו מדברים בשאלות כמו פדופילים, פגיעות בילדים, בוודאי, בוודאי, טוב להיות בפאניקה, וכמו שנאמר פה, טוב לפעול אפילו דקה אחת קודם, כל עוד הכתובת על הקיר. אבל נשאלת השאלה, למה לקרוא לתופעות האלה ככתות או ככיתות? לדעתי יש לנו במדינת ישראל מספיק חוקים שמגינים הילדים בלי צורך בהמצאת מושג שהוא מאוד מעורפל ובעייתי. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור גבי קביליון. קיבלתי אישור לתגובה של מילה אחת. אני מודה לך על ההרצאה המעניינת והמרתקת, אבל כת השטן איננה עונה על שום קריטריון שהוזכר פה. היא לא שייכת לשום קבוצה סמכותנית. על מה שמדובר בספרות המקצועית, שמי שעוסק בזה זה פולחן השטן. יש אנשים שמאמצים לעצמם באופן כזה או אחר כל מיני תקסים משונים ומוזרים, אבל אין קאט, אין מנהיג, אין ארגון, אין איסוף כספים, אין את כל הסממנים, בטח שאין שליטה מנטלית. תודה. תודה רבה למושב הזה ולמשתתפי המושב, דוקטור גבי קביליון, עורכת דין דורית ארבל, דוקטור דוד גרין ויושבת הראש עורכת דין ורד וינדמן. אני אבקש מכם עוד 3 דקות להתאפק לפני שאנחנו יוצאים לארוחת הצהריים, ואני רוצה להזמין את מר משה לנגרמן, בנו של אהרון לנגרמן, לומר מספר דברים לזכרו של אהרון
שזהו יום העיון, מי יודע כמה שאנחנו עורכים לזכרו, זה לא להאמין, אבל כבר 14 שנה מאז הסתלקותו של אהרון, ומשה, אני אגזול ממך משפט אחד שאני אומר בכל הכנסים, ואני אגיד אותו גם היום. מותו של אהרון לנגרמן יצא בתאריך העברי כמעט מדי שנה נופל על פרשת ויצא. בפרשת ויצא מסופר בין השאר על חלום יעקב, ואני לא אספר לכם את החלום כולו, אבל בחלום יש משפט אחד שאומר שיעקב חלם והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. בשבילי סולם יעקב היה סימן לאהרון לנגרמן. רגליו תמיד היו מוצבות ארצה, איש ריאלי מאוד, איש של האפשר, אבל ראשו הגיע תמיד השמיימה. איש חזון ומעשה, ועכשיו משה הבמה שלך. אז אחד, מבטיח לכם להיות קצר, כי זה הדבר הכי גרוע לעמוד בין אנשים לבין ארוחת הצהריים, אחרי שהם ישבו הרבה זמן, לא המקום הכי בריא להיות בו. דבר ראשון, מה שלמדנו זה תודה לאכסניה, אז אחד לדוקטור יצחק אדמן ולמועצה לשלום הילד, לעמותת אפשר, למכון חרוב ולג'וינט שעשו את היום הזה לכבוד אבא, בכל אופן עברו כבר 14 שנה, ושזה שעדיין זוכרים את אבא ופועלו ועושים דברים לזכרו, אז תודה רבה. אמרתי אני אחלק את הדברים טיפה, במובן זה קצרצרים, אחד משהו קצת אישי על אהרון לנגרמן ואולי איזשהו הסבר למשהו כזה לגישתו לילדים, ואחרי זה אני אנסה יותר משהו בדרכה, וזה לחבר טיפה בין מה שנקרא פרשת השבוע לנושא, ולסיים באיזשהו סיפור, שזה דרכו של אבא, שתמיד היה מוצא סיפור מתאים לכל דבר. אז באמת שהסיפור האישי, אני לא זוכר בערך באיזשהו שלב, אבל כשהייתי יחסית בית ספר יסודי, אז היינו מכינים עבודות, ואז כמובן זה היה בנייר, לא היה מחשב, והיה צריך לעשות שוליים לעמוד, ואבא, במובן זה, עזר לי לעשות השוליים לעמוד בעבודה. ונורא מעניין, כל מי שבמובן זה הכיר את אבא, אבא כתב ביד ימין. אבל כשהיה צריך לעשות שוליים לעמוד או למתוח קו, אבא מחזיק את הסרגל ביד ימין ומותח את הקו ביד שמאל. שאלתו, אבא, מה זה? אז למען ההיסטוריה, אבא נולד ב-1925 בגרמניה. הם עלו לארץ ב-1934, הוא היה כבר בן 9. זאת אומרת, החינוך הראשוני בשנותיו הראשונות היה בבית ספר בגרמניה. בבית ספר בגרמניה היה אסור לכתוב ביד שמאל. אם כתבת ביד שמאל, יקו בך ביד שמאל. והיית חייב לעבור לכתוב ביד ימין. אבל למתוח קו, לא היית עושה בבית ספר אף פעם, זה היית עושה בבית. אז למתוח קו, אבא היה מותח קו ביד שמאל. אבל לכתוב, הוא היה כותב ביד ימין, כי זה מה שהכריחו אותו. ויכול להיות שבמובן הזה, בתור ילד שעבר, בוא נקרא לזה מה שהיום, אף אחד לא יעלה על דעתו לעשות דבר כזה לילד, להעביר אותו ממצב שהוא באופן טבעי כותב ביד שמאל, להעביר אותו ליד ימין, זה היה ככה הייתה המציאות ב-1925, זה היה סטנדרט. לא הרשו לך לכתוב ביד שמאל. אז זה חלק מהרגישות של אבא לילדים. לעבור מה שנקרא לפרשה, אז הפרשה שקראנו אתמול היא פרשת וישלח, ונסות למצוא שם משהו בהקשר הזה של כתות, או בהקשר הזה של החיבור, יש לנו סוגיה מעניינת שחוזרת בהרבה ודורשים את זה, אחרי שיעקב שולח מלאכים, המלאכים חוזרים, ואומרים לו שעשיו צועד לקראתו מ-400 איש, ואז במובן זה מה אומר יעקב? הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. עכשיו מי שקצת מכיר את הטקסט, ליעקב היה רק אח אחד. בכל מקום בתורה שיש איזושהי חזרה, כמו שלפני העקדה אומר, אברהם קח את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, שיש חזרה על משהו שהוא די ברור, אז תמיד המפרשים מחפשים למה החזרה הזה, למה הוא היה צריך להגיד, הצילני נא מיד עשיו. מה למה מיד אחי מיד עשיו? כי זה כלל שני דברים. הצילני נא מיד עשיו, זה שבא להרוג אותי. הצילני נא מיד אחי, זה זה שאחרי שנגמר ביניהם הוויכוח, בהתחלה והוא מקבל את המתנות, עשיו בא ואומר לו, בוא תצטרף ותהיה ביחד איתי. בוא תהיה ביחד איתי, נהיה ביחד, נעשה ביחד. ויעקב בא ואומר, אני צריך גם לפעמים להיות מנוצל מיד אחי. לפעמים אתה רואה חום וקרבה, אבל יותר טוב במובן זה, את החום והקרבה הזה להשאיר רחוק ממך, ולהישאר במסגרת שבה אתה נמצא, ולא לעבור למסגרת הזאת של החום והקרבה, כי החום והקרבה הזה הם לא כל כך מדויקים ולא כל כך אמיתיים, והרצון שלהם להגיע הוא למשהו אחר לגמרי, ולא לחום וקרבה אמיתיים. ומזה לעבור לאיזשהו סיפור, שמספרים על החתם סופר שסיפר, שפעם הרוח והשמש התווכחו ביניהם. על מה הרוח והשמש התווכחו ביניהם? בן אדם הלך
ברחוב, הוא הלך, אז לא היה רחוב, הלך בשדה, ולבש מעיל עליו. הרוח אמרה, אני אצליח להוריד ממנו את המעיל, והשמש אמרה, אני אצליח. כמובן, ברוח, מהצד, מלמעלה, מהצדדים, מהכל, וככל שהייתה רוח יותר חזקה, מה בן אדם עשה? החזיק את המעיל יותר חזק, את ישלו איזה. אמרה לו השמש, תני לי שנייה. כמובן, בשמש יצא את השמש חזקה, אבל אדם הוריד את המעיל. הלקח מתוך הדבר הזה, וזה משהו שגם לקח שעמוד חזק מאבא, החום והאהבה, אם תיתנו אותם בצד המשפחתי ובצד האישי, לא נצטרך להגיע למצבים שאנחנו מדברים עליהם היום. אז תודה רבה לכולכם, וצהריים טובים.